בואו נעשה הפרדה בין מה אנחנו יודעים, מה אנחנו לא יודעים, מה יש ומה אין. תמונת מצב כרגע, קודם כל, כמו שאמרנו, זה למנוע את הפיצוץ הבא. זה אומר, כל הבעלי חיים שיש כרגע ברמה הארצית, להוציא את הכל החוצה כרגע, לא רק כאן, להתחיל לצאת למעגלים יותר רחוקים במקומות נוספים. זה כבר ברמה הארצית. כרגע ריכוז מאמץ בירושלים, כל הנושא של סריקות, תחנות, אוטובוסים. בכל האוטובוסים, כל אוטובוס לבקש לעשות סריקה באוטובוס. והנושא של צירי ההימלטות כרגע. יכול להיות שמדובר במפגע אחד שהניח את המטען שם והגיע, הניח את המטען פה. יכול להיות שמדובר בשני מפגעים. כרגע, כל הנושא של המערכות המודיעיניות והטכנולוגיות שהתמקדו כרגע על הסוגיה הזאת. מה שצריך לעשות עכשיו, כמה שיותר מהר, לפתוח את הציר, לבודד רק את הזירה של האזור שאנחנו צריכים שמעבירות החבלה ייכנסו, לפתוח, יש פה פקקים שהם קצת משפיעים, הבנתי גם בציר אחד, שחרר את הכל, להתחיל להחזיר לשגרה כמה שיותר מהר. במקביל, כל הכוחות האגמיים יוצאים החוצה, כל המטות ברמה הארצית יוצאים עכשיו החוצה לשטח, לתגבר את הרחובות, כל צומת, אני רוצה לראות שוטרים, להוציא פרשון, להוציא את הדו-גלגלי וכל הנקודות. וכמובן, הנושא של הגברת הערבית היא ברמה הארצית, היא לא רק כאן בירושלים. אחר כך נעשה איזה משהו מצומצם לגבי הנושא של ה...